בגמרא, בגמרא, בדף, עמוד ב', במה אמרו שתי שורות, במה אמרו שתי שורות. למדנו במשנה, כל מקום שאין מכניסים בחמץ, אין צריך בדיקה. מה אמרו שתי שורות במרתף? מקום שמכניסים בחמץ. פשט דברי המשנה, מה שהמשנה מתכוונת. פשט דברי המשנה, מה שהמשנה מתכוונת. במקום שאין מכניסים בחמץ, אין צריך בדיקה. שואלת המשנה, ובמה אמרו שתי שורות במרתף? מקום שמכניסים בחמץ. זה דברי המשנה. שואלת הגמרא, מרתף מן דחר שמה? מרתף, מן דחר שמה? שואלת הגמרא, מי דיבר בכלל על מרתף? חשבנו לפתור את המרתף מבדיקה. הרי איך הגמרא אומר? איך המשנה? תפתחו בדף ב' עמוד א', תסבירו לי בבקשה את המשנה. תסבירו לי את המשנה. איפה שאין חמץ, תסבירו אותו. חזק וברוך. עכשיו תסבירי לי מה זה מרתף. מרתף זה מקום שנכנסים אליו פעם. לא, לא מה זה מרתף. מה זה ובמה אמרו. תסבירי לי את המשפט הזה. מה שהמשנה אומרת. במה אמרו בשתי שורות במרתף? מרתף של היין. מרתף של היין, מה? שהשמש יורד מדי פעם. מה אמרנו? יש שם שורת להביא יין ואיך, מהלך הסעודה. איפה למדנו את זה? לגבי השמן, אמרנו שיש שווה שמן, לא נהוג שיורד את הסעודה. עכשיו מביאים. אבל יין, כן נהוג. מצוין, כל הכבוד. עכשיו אתם תחשבו עכשיו שאנחנו עכשיו מתחילים מסכת פסחים. עכשיו כ"ד תמוז, אנחנו עכשיו מתחילים מסכת פסחים. תמוז? במה אמרו שתי שורות? עכשיו אנחנו מתחילים את המשנה. תסביר לי את המשנה. המשנה אומרת, אור ל-14 בודקים את החמץ לאור הנר. כל מקום שאין מכניסים בו חמץ, אין צריך בדיקה. טוב, ומה אמרו שתי שורות במרתף? כאילו, הוא שואל, לכאורה, מרתף צריך להיות פטור. למה אתה אומר שחייב? איפה אמרנו שפטור, איפה אמרנו שחייב? מי דיבר על מרתף? איפה כתוב מרתף לפני כן במשנה? אין מכניסים. המשנה אומרת, ומה אמרו שתי שורות במרתף? איפה אמרנו שיש שתי שורות במרתף? איפה זה כתוב במשנה שיש שתי שורות במרתף? לא, זה לא קריאה ביחד. אלא מה? ומה אמרו? איפה אמרו, אנחנו באים להמחיש לך על מה אנחנו מתכוונים. אפילו מקרה שיש שתי שורות שבמרתף, שאין דרך בדרך כלל להיכנס למרתף, אבל בית שורות... ככה אתה מפסק. הגמרא לא הבינה ככה. הגמרא קרא את זה בתור משפט אחד. ומה אמרו שתי שורות במרתף? מה אמרנו שתי שורות במרתף? עבדנו את זה. לא, ומה אמרו שתי שורות? איפה אמרנו שתי שורות? אז זה הגמרא עכשיו שואלת. בסדר, אז... אבל למה אמרו? הנה, יש פעם משהו... איפה? בית הלל ובית שמאי. לא, אחר כך. אחר כך, אחר כך. אחר כך. אבל אמרו, זה לשון עבר. זה לא לשון עתיד. הגמרא לא, המשנה לא אומרת. ובמה נאמר, ובמה אומרים? ומה אמרו? כאילו פעם, במה אמרו?
מי דיבר בכלל על מרתף? זה עכשיו הגמרא שואלת. זה עכשיו הגמרא שואלת, בדף ח' עמוד ב' בנקודותיי. ובמה אמרו שתי שורות? שואלת הגמרא, מרתף, מאן דכר שמיה. מי דיבר על מרתף בכלל שיהיה פטור מהבדיקה? שהתנא שואל, רגע, למה מרתף פטור? למה מרתף חייב? כי אמרנו ככלל, כל מקום שהם מכניסים בו, לא תשמע. אחי כמה, כל מקום שהם מכניסים בו חמץ, אין צריך בדיקה. אוצרות יין ואוצרות שמן, נמי, אין צריך בדיקה. ובמה אמרו שתי שורות במרתף? מקום שמכניסים בו חמץ, הוא במסתפק. עדיין היא אומר שצריך בדיקה, דווקא אם זה אוצרות יין ואוצרות שמן, שהוא רגיל להסתפק מהם באמצע הסעודה. אבל אם זה אוצרות של יין ושמן שהוא לא רגיל להסתפק מהם בסעודה, אז לא צריך לבדוק שם את החמץ. וזה מיד מה שהמשנה ממשיכה, כל מקום שמכניסים חמץ צריך בדיקה, וכגון המחלוקת בית שמאי ובית הלל, איפה מכניסים חמץ ואיפה לא. כל דברים כמו מצב, אם יום אז יין שהוא לא משפיע, מה זה להסתפק בהם? הוא לוקח מהם. לוקח מהם. מסתפק, הכוונה היא שהוא לוקח מזה להם את הסעודה. אתה שתפק סחורה עם המסעית שלך לאיזה מקום מסוים. אז מה, יש מצבים שהוא צריך, אבל הוא לא צריך להביאה גם משל שמן. בכוונה, למשל, לפני שהוא יושב על הסעודה, לוקח בקבוק, זהו. אז מצבים שהוא צריך ברוחה ומצבים שלו? כן. אם בן אדם יודע שהוא אף פעם לא רגיל ללכת באמצע הסעודה להביא יין, אז הוא לא צריך בדיקה. אבל אם הבן אדם הזה קורא לו לפעמים, הוא אומר כן, קורא לי, לפעמים באים אורחים, אוהבים לשתות יין, ואני נותן להם. באתי אליך הביתה, הפתעתי אותך, בלי הודעה מוגבלת. אני אכנס לשמש. אני אגיד לך, אני לא נכנס למרתף אף פעם, גם ש... לא, דווקא, אז... מה אני אגיד לך? אני אגיד לך, אני ארד להביא אותך. כן, תרד להביא. כן. רק אם נדעת לא לרדת, זה עוד עניין. הלאה. למדנו מחלוקת בית שמאי ובית הלל. מחלוקת בית שמאי ובית הלל, איפה צריך לבדוק בזה? איפה צריך לבדוק את החמץ? שתי שורות במרתף, איפה צריך לבדוק אותם? אז שתי שורות צריך לבדוק. השאלה היא איפה השתי שורות האלה? מקום השמן אדם. יופי, איפה הרגילות של הבן אדם להשתמש בהם? יש מחלוקת בית שמאי ובית הלל. אומרת הגמרא, בית שמאי אומרים שתי שורות על פני כל המרתף. מה הגיונות עליהם? בית הלל אומרים שתי שורות החיצונות שהן העליונות. מה הכוונה בדברי בית שמאי? מה הכוונה בדברי בית הלל? אז בדברי בית שמאי נחלקו רבי יהודה ורבי יוחנן. למה בית שמאי התכוונו כשהם אמרו שתי שורות על פני כל המרתף? מה זה שתי שורות על פני כל המרתף? מחלוקת רבי יהודה ורבי יוחנן. רבי יהודה אומר שתי שורות שאמרו מן הארץ ועד שמי קורה. לדעת רבי יוחנן, לדעת רבי יהודה, עם החביות הן מסודרות ככה. החביות מסודרות בצורה כזאת, אחת על גבי השנייה. עכשיו הוא נכנס, עכשיו הפתח הוא מפה, זה השער להשם, שתיינים יבואו בו, הוא נכנס מפה. שמשים יבואו. בזמנם כולם היו שתיינים. בסדר, אין בעיה. השאלה מי היה גם כן... השאלה גם כן מי היה נהיה שתה בטט בגלל זה או לא. עכשיו, הוא נכנס, יש לפניו פה את החביות, חביות, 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 אחת על גבי השנייה. במשנה למדנו, כאילו, בין בית שמאי ובין בית הלל מסכימים שצריך לבדוק רק שתי שורות.
השאלה היא איזה שתי שורות. בית שמאי אומרים שתי שורות על פני כל המרתף. אז רב יהודה למד, מה זה שתי שורות על פני כל המרתף? אם יש פה שורות, כאילו יש לך, אני לוקח את כל החביות, את כל השתי שורות, מהרצפה עד התקרה, את כל השתי שורות הראשונות, אני צריך לבדוק. זה לדעת בית שמאי, לפי רבי יהודה. רבי יוחנן אומר, לא, שתי שורות, הכוונה היא ככה, שורה ככה ושורה ככה. כי אתה אומר שתי שורות על פני כל המרתף. מה זה על פני כל המרתף? שתי שורות על פני כל המרתף, זה ככה וככה. אבל הסברה הראשונה... לא, לא נראה, לא מבינים את זה. בסדר, אני אסתכל. תראו, תעביר את הציור שלו. זה על פני כל המרתף, כל מה שמקביל לתקרה וכל מה שמקביל לדרך. נכון? זה כל החבילה הזאת. כי אני לא מסתכל, אין לי פה... אה, זהו, הדלת בצד השני. תעביר את הציור, ואז תראו מה ההבדל בין רבי יהודה לבין רבי יוחנן. אתה הבנת את זה ברור. מה? כל מה שקשור ביין. שני הגדולים זה דעת רבי שמה, זוכרות את רבי יהודה. מה זה שתי שורות? טוב, אבל זה מקרה שבאמת החביות מסודרות עצות הקצונות של הקיר. דברות אחת על גבי החביתה. זה יהיה פתח מצד שמאל, מצד ימין. יכול להיות, אבל כשאני אומר שתי שורות על פני כל המרתף, משמע שכל המרתף מסודר פה בחביות. ברור. זה מחלוקת רבי יהודה ורבי יוחנן, איך להסביר את דברי בית שמאי. אתה יכול לסתות בן אדם, אביות. כן, באמת, שמה, מחזיקים אנשים פרטים, חבר, או משהו. לא למדתי, אבל למדתי את המעלה שלו. אם יש חביל אחד, מה תחת הוא חושב יד? אם החבית הזאת נגמרה, או יודע, החבית הזאת תהיה שנה, זאת תהיה טובה, זאת תהיה חדשה מדי. יש משהו שונה, מה שאישון, זה אישון, מה? יש מה של אישון, שהשאלה הוא עושה, זה מיישן את זה עוד כמה שנים. יש לו חבית שהוא שותה ממנו, זה הרבה חבית, אבל... אבל השאלה איפה זה אמרנו, יושב. זה משנה, משהו שתמיד. אם הוא שם את השורות העליונות, חדשות, ומשם הוא משהו. כל איפה שהוא רגיל לגלת חמות החמת, שישים גם שם. כמו שבאת להכניס למצלה החדר, איך נשלם לו? איפה הכנסת לך? הוא שולח את השמש שיביא לו אוכל ושיביא לו יין. אולי מאיזה חבית הוא לקח. אז בית שמאי אומרים, אתה צריך לבדוק שתי שורות על פני כל המרתף. מה זה שתי שורות על פני כל המרתף? איזה שורות אנחנו מדברים עליהן? זה מחלוקת בית שמאי ובית הלל. וגם בית שמאי שאמרו שתי שורות על פני כל המרתף. מה זה שתי שורות על פני כל המרתף? האם שתי שורות ככה ישרות מהרצפה עד התקרה, או שורה אחת לאורך, שורה לרוחב. כמו צורה של רש כזו. זה רבי יוחנן. נראה זה בפנים. בית שמאי אומרים, אמר רבי יהודה. אמר רבי יהודה, שתי שורות שאמרו, מן הארץ ועד שמי קורה. רבי יוחנן אמר, שורה אחת כמין גם. שורה אחת כמין גם, הכוונה היא כמין רש. תניא כבתדר רבי יהודה, תניא כבתדר רבי יוחנן. שנינו ברייתא כמו רבי יהודה וכמו רבי יוחנן. תניא כבתדר רבי יהודה, בית שמאי אומרים, שתי שורות על פני כל המרתף, ושתי שורות שאמרו, מה זה? מן הארץ ועד שמי קורה. זה כמו רבי יהודה, מהרצפה עד התקרה. רבי יוחנן, תניא כבתדר רבי יוחנן, שתי שורות על פני כל המרתף, חיצונה רואה את הפתח,
והעליונה רואה את הקורה שלפנים ממנה ושלמטה, ושלפנים ממנה. ושלמטה ממנה אין צריך בדיקה. אז הנה מפורש, כמו רבי יוחנן, שאמר את השורה שרואה פני הפתח, זה כל השורה הזאת, והשורה שרואה את התקרה. אז זה ככה וככה. זה כמו רבי יוחנן. אז יש ברייתא ששם מבואר שיטת בית שמאי, כמו שרבי יהודה הסביר, ויש ברייתא ששם מבואר שיטת בית שמאי, כמו רבי יוחנן. טוב, אחרי שסיימנו את בית שמאי... הרב הגאון אומר, זה שתי שורות בקו החזית. מה צריך יותר מזה? אם יש לך... אני יודע, זה מדרכה מסביב לרמת, כן, אבל יש לו שתי שורות, מקסימום שתי שורות, שתי חביות פנימה, לא יותר מדרכה. נכון, מה שאתה מסדר את החביות יין במרתף שלך. אבל כשחכמים מחייבים בדיקת חמץ לכל ישראל, אז הם צריכים לקחת בחשבון כל אדם, מה הוא רגיל, או איזה רגילות יכול להיות שמסתבר שהוא יניח שם את החביות יין שהוא ישתמש בהם. יש לך חביות מפה, חביות מפה, מעבר באמצע. מה יש לשורות? החיצונות. אה? החביות, החיצונות. זה כבר בחביות, אבל זה חיצונות. מה שאתה נכנסת, שתיים ראשונות? כן. אני הייתי אומר, אני חושב לדבר מעבר. מה זה חיצונות? לא שניים, אז נדין. לא, שתיים, שתיים. תלוי לפי מי, לפי בית שמאי או לפי... תלוי לפי מי, בית שמאי ולבית הלל. בית הלל עוד לא למדנו. אין מציאות כזאת, אני גם לדעת בית שמאי, שתכי... מה אין מציאות כזאת? של לבדוק את העמודה הימנית והעמודה השמאלית, אין כזאת, תראה. אם אתה נכנס למקום שיש שם מחסני חביות יין, ואתה נכנס באמצע, יש לך שורה של חביות, ככה, 1, 2, 3, 4, 5, עד הקיר מסודר, צד ימין, וככה גם כן מצד שמאל. איזה חביות תבדוק? אם יש לי מה, שורה ושורה? שורה, מכאן עד הקיר שם. אם, לא, מאיפה אני נכנס? אתה נכנס מפה. ויש לי שורה על הקיר? כן. אני רוצה שתיים, סליחה, אתה... למה רק קצת ימין ובצד שמאל מה איתו? גם. אה, זה. איזה שתי שורות. מקרה כזה, חשבתי... כן, הוא שואל מקרה חדש. כמו בציור, אה. לא, מקרה אחר. טוב, כל מה שבשורה הראשונה. ולמעלה? אין לי למעלה, אז אני לא אבדוק. למה אין למעלה? יש חביות עד אחד למעלה. אה, על אחד השנייה, אז גם, את כל מה שבשורה. את כל השורה למעלה, כל מה שצמוד לסיפור. נכון, זה מה שאמרת. לא, אבל אני חושב שזה הכל מחובר. הם אחת ליד השנייה. אם יש לי פה ארבע שורות, אז אני צריך לבדוק את כל הארבע הראשונות, ואת כל המשך התקרה מלמעלה, הוא מדבר על ימנית ושמאלית, זהו. מה זה כל הארבע הראשונות? ככה יש לך מכאן? את כל השורה שעברה לפני. כל השורה, יופי. אם יש לי כאן שורה כזאת, ואחת עוד שורה כזאת, ועוד שורה, ועוד שורה, ארבע שורות כאלה שעומדות אחת ליד השנייה, צריך לבדוק את כל מה שמקביל כאילו לארון סוד. הלאה, בית הלל אומרים, טוב, עכשיו הסברנו את בית שמאי, עכשיו נסביר את בית הלל. בית הלל אומרים שתי שורות החיצונות שהן העליונות. אמר רב, מה זה? אמר רב, עליונה ושלמטה ימינה. מספיק שתי שורות החיצונות שהן העליונות. אז בודק את השורה העליונה ושהן מתחתיה. ושמואל אמר, עליונה ושלפנים ימינה. זאת אומרת, יש לו שתי שורות. יש לו 1, 2, 3, 4, ככה 4 חביות מסודרות, אחת על גבי חברתה. ככה, 1, 2, 3, 4, 1 על השנייה, ויש גם כן לעומק. 1, 2, 3, 4, זאת אומרת, יש גם חביות מסודרות לעומק, וגם פה, מהרצפה עד התקרה. אז רב אומר, הוא ניגש לחביות שלמולו. יש לו עכשיו שתי שורות העליונות, את שתי השורות העליונות, את השורה של החבית העליונה, זאתי וזאתי. ושמואל אומר, בודק את השורה החיצונה העליונה ואת הפנימית יותר. מה? תחסו להם.
אבל הרב, זה לא הגיוני, אם יש לו שורה אחרי שורה, הוא לא יכול להגיד שאתה עושים חמץ שם אחרי שורה. הוא בודק גם את החזית. אולי, אולי השמש רצה לקחת מהחבית החיצונה, ולא היה לו, לא היה לו איפה לשים את הלחמניה שלו, אז הוא שם את זה על החבית הפנימית קצת, כדי לבזוק מהחיצונה. אני יכול להגיד לך, לא רוצה מהחבית השלישית. למה ללכת עד הסוף? למה זה משוות לך? משוות לך אין סוף לדבר. אם משוות לך אין סוף, החיים לקחו, איפה הרגילות, בהווה, המציאות, איפה יכול להיות מצוי? וזה מצוי. נכון, אגב, אם אני צריך משהו, כשאני אצטרך אותו, אני אשים אותו מה שאתה קרוב אליי. דבר שאני לא אצטרך אותו, אני אשים אותו מה שאתה קרוב אליי. בטח, בפרט שזה חביות יין, זה לא ליטר יין, חבית. יין שהוא טוב, מעולה, שם אותו בפנים. רק לעניני הטעם, לאלה שבאים לך פעם ב... אבל אם אני יודע שאני טעיין הזה, אני אצטרך אותו בזמן הקרוב, אני לא אשים אותו בפנים. כן, אבל בא איזה אורח עכשיו מכובד, יש חיה ישן של 50 שנה, שם אותו בפנים שלא כל אחד תיכנס איתם ממנו. באת, ראית, הוא בא עכשיו עם בהפתעה, עם הביס של הלחם, אז באת אל הלחם. אז אתה יודע מה הייתי עושה? את החבית הזאת היא... שהייתי רוצה שאם מישהו יבוא מכובד ואני רוצה לכבד אותו במיוחד, החבית הזאת הייתי שם קדימה. קדימה? כמו שעושים במחסנים. קדימה, כל מי שיבוא, יאללה, טק, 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 יגמרו לך משהו על חדכם. מה זה כל מי שיבוא? מי ייכנס? אתה שולח את אחד הילדים שלך להביא יין, מוזיק לך מזה, מה יש לך לענייני הטעם? את השיריות של הסוג ד'. תודה. מה איתך? אתה מדבר עם בן מקצוע, מה? זה שמסדר, זה שמסדר. שיחתום על זה. גם וגם, זה הולך ביחד. איפה הבעטף שלך? אני האמת היא... אומרת הגמרא, בתהילל אומרים שתי שורות החיצונות שאין העליונות. אמר רב, העליונה ושלמטה המנה. ושמואל אמר, העליונה ושלפנים המנה. שלפנים המנה, זאת שפנימית יותר. מה איתה עמד הרב? תקרא אביאל. מה איתה עמד הרב? ארבע שורות מלמטה. מה איתה עמד הרב? דייק. דייק חיצונות והעליונות קטן עליונות. דייק חיצונות. רב מדקדק. כתוב חיצונות. שתי שורות החיצונות. אז הוא אמר לך, אני בודק את השורה העליונה וזאת שמתחתיה. כתוב חיצונות. לא כמו שמואל שאומר צריך לבדוק את הפנימית יותר. את החיצונה ושזאת תהיה הפנימית יותר. לא כתוב פנימיות. חיצונות? או, לא תשאל, והעליונות קטנה, זה מה ששניר שואל. והעליונות קטנה. למה הוא תה? זה תתה איתה. למה העת? זאת שמתחתיה. אני אומר שתי שורות העליונות. הגמרא היא שלא הנמוכות. מה הוא יגיד במקרה של שורת חביות? שמה? שורת חביות אחת. אחת? אני אומר שצריך לבדוק כמה שתי שורות. ושמואל אמר? ושמואל אמר עליונה ושלפנים ממנה. עליונה ושאתה פנימית יותר. והיית אמר? והיית אמר דייק עליונות. דייק עליונות, שמואל מדקדק, כתוב עליונות, שתי שורות עליונות. משמע ששתיהן צריכים להיות עליונות. שואלת הגמרא. והחיצונה קטנה. אבל הרי כתוב חיצונה. ואצלך הרי אחת חיצונה, אחת פנימית. כתוב שתי שורות, משמע ששתי חיצוניות. אומרת הגמרא, למה הוא תה? גבייתא דגבייתא. הפנימית של הפנימית, למעט, לא אומר לך, תבדוק את הפנימית, אל תתחיל מהסוף. תחיל את השורה החיצונה, וזאת שלידה. זאת שלידה ביחס לפנימית, היא נקראת חיצונית. אני אומר לך, נכון, ודאי, שניהם עונים את אותה תשובה. השאלה היא, זה עונה את אותה תשובה על העליונה, זה עונה את אותה תשובה על העליונה. למה הוא נתפס יותר על זה? על מה אתה רוצה? לשתיה יש בעיה. בסדר, אבל למה, מה הוא ראה פה להחזיק בזאת יותר מהשנייה? בסדר, אתה יכול או זה או זה, אבל כל אחד... בסדר, אני יכול זה או זה, לא כל אחד עושה אותו אותו זה, ניקח את הדעה הזאת, אני אקח את הדעה. כן, אבל מה אם זה הולך שורה וזה אחד על אחד? בואי אחד בבית, זה נראה יותר הגיוני. השני קרה, זה נראה למרות ש... רב, תראה את הסבות מדברים על זה. מה אתה רוצה להגיד? גם אם חבית על חבית, איפה ישים את החמץ?
בין החביות, מה רע? מה זה בין האלה? על החבית. אין, האיש המריץ. זה לא תמיד, זה לא קופסאות שימורים, אחד זה שם בשביל כל השני. אם זה אותה מידה, זה בעיה. היום, כשעושים במפעל בקושי יוצא אותה מידה, פעם אתה רוצה שיצא להם אותה מידה. לא, אבל יש לי אותה מידה. מה שרחב יותר, אם ניתן למטה, אני רוצה לדעת יותר. השאלה היא, אם הם שמים את החביות... עומדות השכבות. כן. אם הם שמים אותם שכבות... אז הם בפירמידה. איך שכבות? איך אפשר שכבות? מה, היום רק שכבות. רק שכבות. אתה יודעים, אתה... בדרך כלל שכבות. אתה ינה, שכבות עם בסיס. מה הבעיה לשים בסיס לחבית? לא צריך בסיס, גם בסיס. חלופי. אני לא יודע לך. מה? אתה שם לו סטופר, אתה שם ככה. שם הראשון, זהו. אתה שם את סטופר פה ופה. מה הבסיס? בסדר, והיה להם קשה לעשות את זה. אבל זה מכתב. יש בלי בסיס, יש תקירות בשתי דרך. בסיס, בלי בסיס, זה התגלגל. אבל יש לו מכתב. מה, אין מכתב. בלי בסיס זה לא יעמוד עליו. יש תקורת בוקר, רצפה בסיס. פלסטיק. ומה, ועוד גובה, עוד גובה, עוד גובה? פירמידה, איזה תסודות? פירמידה, מה? זה לא מגיע לך, לא? מה קורה? בקצוות, בשתי הקירות, אני פורס על כל המשטח. בסיס או בלי בסיס? עכשיו אני פורס על כל המשטח שיש לי פה לארגנים. עכשיו אני עושה פירמידה, שום דבר לא יקרה. בטוח? בטוח, מיליון אחוז, מה? כן? לא, איך אתה מסדר לעבוד? אני רואה את זה. לא, בקבוק ריק. לא, אבל אם אני שם, אני שם בקצוות. זה לא עולה. אני שם בקצוות. שם בקצוות בסיס. יופי. זהו, או שאני פה בסיס. נקול המפנקה לזה. אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, רבי חייא תניא כבתי דרב. וכולו. וכולו תנאי, אם אפשר, תכף אנחנו מסיימים. רבי חייא תנא כבתי דרב. רבי חייא שנה בברייתות, בברייתא שלו, רבי חייא שנה כמו רב. וכולו תנאי, כל התנאים שהיו שנים ברייתות, הם שנו כמו שמואל. והלכתה כבתי דשמואל. הלכתה כבתי דשמואל. באמת... אבא, התחלה גמרא, אמרה, מרתף, מה זה אחר שמואל? פתאום הרחיבו לך. איפה היית עד עכשיו? דיברנו עד עכשיו, לא חלמנו. הוא דיבר. מה? כולה מרתף, מה הסיפור? יש שם יין, מה זה כולה מרתף? כאילו בא אוכל למרתף. תמיד תהיין, עשה מרתף. חפץ חיים כותב. אומר, היה פעם איזה בן אדם אחד בא לבקר את חבר שלו, והוא היה כפרי, ככה כפרי פשוט, בא לבקר את חבר שלו בעיר הבירה. חבר שלו אמר לו, אני אקח אותך לעשות טיול, תראה מה זה פעם עיר. אולי תצא מהכפר שלך, תבוא לגור בעיר, תראה מה זה, איזה דברים יש פה. טוב, לקח אותו בראש ובראשונה, לקח אותו איזה מפעל גדול, מייצרים שם צמר גפה, מייצרים שם צמר פלדה. זה היה כל דברים של נפח. דברים תופסים כל כך הרבה נפח. הוא מסתכל, מתפעל, רואה מלגזות, מרימים משטחים. לא רואה כזה דבר, בחיים שלו הוא לא רואה כזה דבר. הוא רגיל תמיד סוסים, חמורים, גמלים, זהו. פתאום אתה רואה משהו, מרימים כזה משטח ענק, תראה איזה מדפים ענקיים. אומר לו, תראה לך עוד דברים. לוקח אותו לבית משחק של הריגים, של בדים. לוקח אותו גם שם, הוא רואה גלילים גלילים של בדים כאלה, אומר לו, מזה עושים את הבגדים? מה אתה אומר? שורות שלמות, מדפים שלמים, הריגים הריגים. אחרי זה, לוקח אותו עוד ביקור. ביקור בסופרמרקט, תראה מה זה מדפים שלמים של אוכל, תראה, העיניים שלו מתעגלות, מתרבעות, ככה הוא מסתכל, לא רואה כאלה דברים בחיים. הרי זה אומר לו, עכשיו אני אקח אותך לביקור, אבל משהו ככה בפורמט יותר קטן, מצומצם. לוקח אותו לשוק, אחרי השוק יש שם את החנויות, איפה שיש שם שענים, איפה שיש שם צורפים, הוא לוקח אותו לשם, נכנסים לאיזה חנות קטנה של שען, יש לה סורגים,
הוא רואה שם במדפים כל מיני טבעות זהב, טבעות, חנות קטנה, מסתכל, טוב, הלאה, עוברים עוד חנות, אבל עכשיו אני מכניס אותך ליהלומן, הוא מכניס אותו לתוך כוך קטן, הוא רואה את הבן אדם שם עם היהלומים, מסתכל בזכוכית מגדלת, על כל יהלום, על כל איזה שריטה קטנה שביהלום, מסתכל, מסתכל, טוב, גמר את הטיול, אומר לו, בוא אני אחזיר אותך עכשיו, אני ככה ילווה אותך עד הבית שלך. לקח אותו עם האוטו שלו, החבר הזה ככה, העירוני, לקח אותו עד הבית בכפר. הוא הגיע לכפר, אומר לי אשתו, את יודעת מה ראינו שם? לא יודע. אומרת לו, מה? שמי, אני חייב לספר לך, הלכנו לאיזה מקום. מה זה, זה מקום ענק, כמה מדפים יש? מה זה, ערימות, ערימות, צמר גפן, צמר פלדה. כאלה דברים גדולים, בחיים שלך לא ראית. אומרת לו, מה אתה אומר? ומה עוד ראית? ספר לה, ראינו בזה ובזה. וזהו, לא יודע, הוא בסוף לקח אותי לאיזה חנות כזאת קטנה, פיצית. לא יודע מה זה, הוא יושב שם בן אדם על איזה אבן, מסתכל עליה ככה, מבזבז שעה שלמה, מסתכל עליה הזה. לא יודע מה הוא רואה שם. החבר הזה יושב לידו, אומר לו, טיפש כמוך. אתה ממה התפעלת? מאיזה מפעל של צמר גפן? מאיזה מפעל של צמר פלדה? זה טיפש אתה. אתה יודע מה זה ביהלום אחד? הוא יכול לקנות 10 סופרמרקטים, ועוד 10 בתי חרושת, ועוד יישאר לו בתחרוש, ועוד יישאר לו שם כמה יהלומים ספר. מה אתה מתפעל? ממה אתה מתפעל? אתה מתפעל מגודל? בוא תתפעל פה מדבר כזה קטן. אז אומר החפץ חיים, בן אדם, בעיניים שלו, ממה הוא מתפעל? הוא רואה את הדברים הגדולים, הוא מתפעל. כמה יש כאלה שיושבים ולומדים תורה? כמה יש כאלה שיושבים ושומרי תורה ומצוות? שומרי שבת באמת? כמה יש כאלה? קומץ קטן. ממה הבן אדם מתפעל? מכבוד, מהדר, מיופי, משררה. זה הבל הבלים, זה שטויות. זה מדפים של צמר פלדה. זה נפח. זה נפח. אבל זה, חוץ מנפח זה לא שווה שום דבר. אבל אתה יודע, תתפעל רק מהאלה הדברים הקטנים. תתפעל מהצנצנת המן. כל היום שווה אם אדם ממלא אותו בתורה. אז כל היום הוא בשביל לשרת את השעה הזאת, מה שהאדם מנסה, מה שהאדם מצליח לחטוף בשביל לימוד תורה. זה, מזה צריך להתפעל. זהו מרתפים של יין. לא אמנם הוא מרתף, אבל יש יין שהוא יקר מאוד. אז אמנם הוא מרתף, כולה סך הכל חתיכת מחסן, אבל הוא יכול להיות שווה המון. בשביל היין שיש בו. טוב, נתחיל בעזרת השם את המשנה. והלכתה כבתי דשמואל. הגמרא מסיימת, והלכתה כבתי דשמואל. בדרך כלל, יש מחלוקת בגמרא בין רב לשמואל, יש לנו כלל, רב ושמואל, אם זה באיסור ויתר, הלכה כמו רב, אם זה בדיני ממונות, הלכה כמו שמואל. הגמרא אומרת באיסורים, הלכה כמו רב. הגמרא אומרת אריוך מלך אל השר, אריוך זה שמואל שהוא היה גדול הדור, אריוך מלך, אבל אין לה שר, אלא באיסור, באיסור אין כמו, אין הלכה כמותו, הלכה כמו רב. אריוך זה שמואל, הוא מלך בממונות, בדינים אחרים, אבל בהלכות איסור ויתר, הלכה כמו רב. גם כאן, הלכות בדיקת חמץ, זה איסור ויתר, הלכה צריך להיות כמו רב. אמנם, הגמרא אומרת, הלכת עקבתי דשמואל, אבל הריף לא גרס את הלכת עקבתי דשמואל, מזה שהוא פוסק הלכה כמו רב. אם הגמרא פוסקת הלכה והלכת עקבתי דשמואל, זהו, פסקו הלכה, פסקו. אמנם יש כלל, גם מחוץ לכלל, בדרך כלל הלכה כמו רב, ואם הגמרא פוסקת כמו שמואל, בגלל ששנינו ברייתות, הרבה ברייתות כמו שמואל, אז נפסק כמו שמואל. אבל הם לא גרסו, הראשונים לא גרסו את הבצד, כתוב את זה, שמכל הפוסקים שפסקו כמו רב, מוכח שלא היה בגרסתם והלכת עקבתי דשמואל. כי אם היה כתוב הלכת עקבתי דשמואל, אז מוכרח לומר שהם פסקו כמו, היו פוסקים כמו אותו. למה פסקו כמו רב? משמע שאין את הגרסה הזאת. מי יש עזרה? הרב מביא הראש. מה? הריף או הרב מביא הראש? פה מביא הרב מביא הראש. כאן הוא כותב מכל הפוסקים, ראשונים והאחרונים. בואו נסתכל, איך הריף גרס?
בדרך, באמת פה בריף אני לא רואה גרסאות. מה זה גרסאות? מה הוא כותב? הוא לא ציטט את הגמרא. כל הגמרא זה טוב? בין רב לשמואל. יש מן הפוסקים, אומר הראש, יש מהגאונים שפסקו כמו שמואל, כיוון דכול הוא תנאה תנו כבתה, והרמב״ם זן פסק, והרמב״ם פסק כרב, וכן פסק רבנו יונה, דכל ברייתא דלא ניתניה ברבי חייא, כל ברייתא שלא נשנתה בבית המדרש של רבי חייא ורבי הושעיה, אז לא סומכים עליה, וכיוון שרבי חייא שנה ברייתא מפורש כמו רב, אין לחשוש לאידך ברייתות. וחזרינן לכללה, חוזרים לכלל, דרב ושמואל הלכה כרב, באיסור. חוזרים לכלל שרב ושמואל הלכה כמו רב. אומרת המשנה, אין חוששין שמא גררא, כעסי. אין חוששין שמא גררא פקודה נגררת מבית לבית ומקום למקום. ואם כן, כן, חוצר לחצר, אומר לי, אין הדבר סור. זאת אומרת, בן אדם בדק את הבית שלו, אני אומר לו, ב-12 בלילה הוא סיים לבדוק את הבית, אומר לו, לך תבדוק עוד פעם. למה? כי השכן שלך עדיין לא בדק, אז אולי, אולי נכנסה חולדה מהבית של השכן והיא נכנסה לבית שלך, אין חוששים. או וגם הוא ראה אותה? לא ראה, אין חוששים. לא, עכשיו הוא ככה עושים לדוק הכל, אז הוא ראה את זה אחר כך. לא, אז תכף נראה מה הגמרא, מה הדין אם ראה. כן, מה הדין אם ראה תכף נראה. אבל בינתיים הגמרא מדברת באופן שהוא לא ראה, אז אומרת הגמרא, אין חוששים שמא גררה חולדה מבית לבית או ממקום למקום. זאת אומרת, בן אדם יש לו בית, שלושה חדרים, ארבעה חדרים, הוא סיים לבדוק חדר, הוא אומר לו, לך לבדוק את פעם את החדר שלך, למה? כי הרי אתה לא בדקת ביחד. אם היית לוקח, כמה חדרים יש לך בבית? שלושה חדרים, אתה תיקח שלושה אנשים, אתה ועוד שני אנשים, אתה מברך, בבת אחת תבדקו את כל הבית. כאן אין חשש, שלושה אנשים בודקים, בבת אחת נכנסים כל אחד לחדר, אז אין חשש. או שיגידו לו לשים מצלמה במעגל סגור. אבל אם זו מצלמה כמו פה, אז זה לא יעזור לו. מצלמה כמו שבכיכר פה. אבל אומרת המשנה, אין חוששין שמא גררה חולדה מבית לבית וממקום למקום. לא חוששין. ואם כן, כי אם ככה, מחצר לחצר גם כן תחשוש, ומעיר לעיר, אין לדבר סוף. ומה הכוונה אין לדבר סוף? לא ייתכן, חכמים לא אמרו לכל ישראל חייבים לבדוק מיד בבת אחת, ואם לא יבדקו בבת אחת לא יוצאים ידי חובת בדיקה. חכמים לא אמרו כזה דבר. אין אפשרות לעשות גם כזה דבר. אתה לא יכול להגיד כל עם ישראל חייבים ביום י' בשעה 6:30 להתחיל את הבדיקה. ולא, וגם, לא רק שהם חייבים לבדוק ביחד, הם גם חייבים להעמיד כל אחד כמספר חדרי הבית. כי אם ככה אנחנו נחשוש מחדר לחדר. אין אפשרות כזה דבר לעשות. לכן אין חשש כזה. כל זמן שלא ראינו חולדה, אז אנחנו לא חוששים שמא ברא חולדה. מה? ואם ראינו חולדה? ואם ראינו, מיד הגמרא אומרת, תקרא. תאמה דלא חזינא דשקל. חזינא דשקל חשינא, לא בדיקה. כן, כל זה טוב ויפה בתנאי שלא ראינו. אבל הנה לכם, אם אתה רואה איזה עכבר אחד חצוף, לקח איזה ביסקווית ונכנס לחדר שכבר בדקת, אני אומר לך, אדוני, תיקח את הנר, תיכנס, תתחיל לרדף אחריו. אתה תפריע לאחבא, אתה לא ללמוד את זה. שואל את הגמרא. תן ללמוד את זה. רגע, אם הוא גמר את הביסקווית, אז אתה לא צריך לבדוק. שואל את הגמרא, אם הוא בדק, אז למה צריך לבדוק? אם הוא אכל, אז למה צריך לבדוק? איפה אתה יודע? אה? איפה אתה יודע אכל? איפה אני יודע שמה? שהוא אכל. אז מה, הוא כזה צדיק, עושה את הענית הרעלה. אכל חץ, איש חץ. אה? למה? הוא גירר את זה?
אני חושב שהוא גירה. נבעל ממך, ישיר אותו. מה שמירה? הוא חצי, יש לך חצי. שמה? הוא רק פירורים איפה שהוא אחר. אז כבר למדנו, למה אנחנו עושים בדיקת חמץ? לא על פירורים, על כזאי. ואו שהוא נגע. הוא ראה אותך, ראה אותך, נבעל. אולי אני אומר לחצו של השכנים, מה? שואלת הגמרא, שואלת הגמרא, והמאי, נימה, חלטה, למה צריך לבדוק? נכון, ראית את העכבר החמוד הזה שהוא בורח עם חצי לחמנייה, אבל למה צריך לבדוק בכלל אחריו? יש חצי אחר. למה לא נגיד שהוא אכל אותו? הוא לא כזה צדיק, הגמרא אומרת, אני עכברי רשיעה. לא, מלחמרת הגמרא. לפני שהוא רשע, הוא משאיר. לא. מי לא תנן? מי לא תנן? והגמרא מביאה ראייה. יש לנו גם סיוע לזה שלא צריך לבדוק. מאיפה? יש משנה. מי לא תנן? מדורות, תקרא דניאל. מי לא תנן? מדורות העקום. מדורות העקום תמיים וכמה ישב במדור. במדור. ויהיה המדור צריך בדיקה 40 יום. ואף על פי כן שלא. ואף על פי. שלא. שלא. כל מקום. כל מקום שחודד וחזיר יכולים להלוך את זה הבדיקה. אמרה שואלת ככה, משנה אומרת, מדורות הגויים טמאים. זאת אומרת, מקומות שהגויים נמצאים שם, מקומות שהגויים גרים שם, אז הם טמאים. באיזה טומאה? טומאה טמאמת. בגלל שהם את הנפלים שלהם, אם נולד להם נפל, אז הם קוברים אותו שם בבית. ונפלים, גם גוי, גם הוא מטמא. אמנם יש מחלוקת תנאים במשנה שמה, מה גוי מטמא? אם גוי מטמא בטומאת אוהל, גם כן, כמו ישראל, או רק בטומאת מגע ומסע. אבל בטומאת מגע, גם גוי מטמא, זה ודאי. דעת רבי שמעון, שגוי מטמא במגע. גוי מטמא במגע, גוי מת. ומילא, הגוי, יש לו שמה איזה נפל, שכולם יפלו. יש לו שמה נפל, הוא קובר את הנפל שלו בחצר של הבית. אז אם כן, יהודי שקונה בית מגוי, הוא יודע שגוי היה גר שם, אז אתה צריך לבדוק שאין שם איזה נפל שהוא קבור באיזה פינה. וכמה זמן לפחות צריך שהגוי יגור שם? מינימום 40 יום. כי זה זמן שהוולד נוצר ושהוולד יכול שיהיה ממנו משהו. 40 יום. אם הגוי גר שם 40 יום, ואתה עובר לגור שם אחרי הגוי, אז המקום צריך בדיקה. אבל למה 40? פחות מ-40 יום. פחות מ-40 יום, לא צריך בדיקה. מה קשר למגורים? מה קשר למגורים? זה כבר חשש, זה כבר עוד חשש. אבל לפחות, על פי שאין לגוי אישה, אבל כיוון שהגויים חשודים על זנות, אז אני אומר, בטח יש שם איזה פרה, ו... אבל את הפרה הוא לקח לפני שבא לגור. גם נכון, אפשר. אבל לפחות 40 יום, ככה אז אין לדבר סוף. אז חכמים אמרו, אם גוי גר שם לפחות 40 יום, אז צריך בדיקה. יותר, פחות מזה לא צריך בדיקה. אבל, לא, לא, שלא יהיה שם טומאה. אבל, אומרת המשנה, בכל מקום שחולדה וחזיר יכולים להלוך, אין צריך בדיקה. כל מקום שחולדה וחזיר נמצאים שם, הם מבקרים שם, אז אני לא צריך בכלל לבדוק. למה? כי אם יש שם בשר, אז הם אכלו. שואלת הגמרא, גם אם נאמר שראיתי עכבר שהוא רץ מזה לחמנייה אחרי הבדיקת חמץ, למה אתה מבין שצריך בדיקה? למה צריך בדיקה? בוא נאמר שהוא אכל, הרי נגיד תגיד לא, אולי הוא לא סיים, אז מה זה שונה מנפל, שבנפל אתה אומר שלא צריך בדיקה כי בטח החולדה והחזיר אכלו את זה? אבל מה, חזיר כן יש לו לבית לאכול? חזיר קטן, כן. מה קטן? חזירון, חזרזיר. מתרצת הגמרא, אמר רבי זרע לה קשיא, הא בבשר והא בלחם. בבשר לא משיירה, בלחם משיירה. בשר זה יותר טעים להם מאשר לחם. אז בשר הם משאירים. לחם הם לא משאירים. הפוך, בשר הם לא משאירים, זה יותר טעים להם. לחם הם משאירים קצת לברכת המזון, לא יודעים עד הסוף. אז הם משאירים. אז לכן גם אם נאמר שהעכבר אוכל את הלחם שלו, אבל הוא בטח משייר. לכן אם אדם ראה עכבר או חולדה אחרי הבדיקה, שהוא תופס חמץ ונכנס לבית בדוק, אז הוא צריך לבדוק, ולא נאמר שהעכבר או החולדה זה... סיימו כבר את החמץ. סיימו כבר את החמץ. טוב, יש לנו כאן ספק, נראה בהמשך הסוגיה מה מדובר כאן. גם יש מחלוקת, מה שפינחס אמר לנו מקודם, מה מדובר כאן.
הוא ביטל את החמץ או שהוא לא ביטל את החמץ? זה גם עוד שאלה שאנחנו בלי נדר לדון בה. אנחנו עומדים שבוע ממש, שבוע ויום, השעון כבר הולך אחורה, שבוע ויום לפני ראש השנה. הגמרא אומרת, ביום ראש השנה כל באי העולם עוברים לפניו כבני מרון, זה המשנה בראש השנה. ומהי כבני מרון? אז הגמרא מביאה שלושה פירושים. מה זה כבני מרון? פירוש אחד, אומרת הגמרא, כבי אמריה, כמו המקום שהכבשים עוברים שם. כשרוצים לעשר את הצאן, אז פותחים פתח קטן, וכל מי שיוצאים, סופרים אחת, שתיים, אין אפשרות בכלל ששתיים ידחפו שם. זה כבני אמריה. פירוש שני, אומרת הגמרא, כמו מעלות בית חורון. זה מקום שהוא צר מאוד. אין שם אפשרות ששתי מכוניות יעברו. יש לך רק אחד. אין גם לרדת לשוליים. יורד לשוליים, תגיד עליו קדיש. תמצא אותו מרוסק, או יותר נכון, ימצאו אותו מרוסק. הוא לא ימצא את עצמו. הוא כבר יהיה בעולם שכולו טוב. זה כבני מרון, כמעלות בית חורון, מקום כזה צר צר, שאפשר רק אחד יעבור שם. ככה כולם עוברים לפני הקדוש ברוך הוא ביום ראש השנה. אחד, אחד. אף אחד לא דוחף. הפירוש השלישי, הגמרא אומרת, כמו החיילות בית דוד, שהיו יוצאים למלחמה, אחד אחד נפקד, ככה זה. שואל רבי יצחק בלזר, בשביל מה רבנו הקדוש סידר את המשנה, אמר לך מילה אחת, שאתה יכול לפרש אותה ככה שלושה פירושים. תגיד, בראש השנה, כל עם ישראל נידונים אחד אחד. מה יש לך פשוט יותר? בשביל מה לסבך לנו את החיים? שמה אתה צריך להגיד? מילה אחת שתתפרש ככה בשלושה פירושים. אז הוא אומר דבר גדול. אומר דבר אחד, תדע לך, הגמרא אומרת במסכת ראש השנה, מלך וציבור. מי נכנס ראשון לדין? מי נכנס? מי בא ראשון? מלך. הגמרא אומרת מלך. למה? פירוש אחד, זה לא דרך ארץ. המלך צריך לחכות בחדר המתנה? זה לא יפה. הוא מלך, תכניס אותו ראשון. פירוש שני, מכניסים את המלך לפני שיהיה חרון אף. למה אם כבר השיער שם של האנשים, עוד איזה אחד בא עם סקים של עבירות, עוד איזה אחד עם קרונות של עבירות, עוד איזה אחד עם מזוודות. אז כשנכנס אחר כך המלך, גם אם הוא יהיה צדיק, כבר הסבלנות, הפתיל כבר עומד להיגמר. הפתיל של הסבלנות, כבר אין סבלנות. אז בשביל זה קודם כל תכניס את המלך. שעל הצד שהוא ככה בינוני, אז שיתוח כלפי חסד, מתה כלפי חסד. אבל אם אתה תכניס אותו בסוף, והוא יהיה בינוני, עוד אחד בא, גם זה, יאללה, תקח אותו מיד, לחובה. לכן, מלך וציבור, מלך נכנס תחילה לדין. אז הוא אומר, תראה, זה הדבר הראשון. דבר ראשון, בן אדם צריך להשתדל שהוא יהיה ראשון בדין. נו, איך אני יכול לעשות את זה? הוא אומר, זה בן אדם שהוא בצון, כשהם נכנסים להתעשר, מי יוצא ראשון? מישהו חזק יותר. הכבש החזק יותר, נוגח את החבר שלו, תעוף הצידה, עכשיו אני יוצא מפה. והוא יעמוד לו בדרכו, ייתן לו עוד נגיחה, ינעס לו את הקרניים שלו בבטן שלו, והוא יצא. אומר ככה זה, בן אדם שהוא מגיע עם מרפקים לראש השנה, אני נכנס ראשון. לפני שיהיה חרונה. טוב, זה צדיקים. אבל עכשיו, הוא אומר, זה שייך לצדיקים. הוא אומר, עכשיו הדבר השני, זה דבר ששייך לכל אדם ואדם. הוא אומר, הדבר השני, זה אלה ש... מה זה כבני מרון? אלה שנמצאים שם בשביל הצר. הוא אומר, אלה שנמצאים בשביל הצר, אין פרוטקציות ואין דחיפות. תגיע ראשון, תהיה ראשון. תגיע השני, תהיה שני. תדע לך, אתה רוצה להגיע לראש השנה ראשון, לצאת זכאי בדין, תגיע ראשון. אל תיזכר ביום רביעי, כפתי תלול, בדקה 99 לפני הדלקת נרות, ראש השנה היום, צריך לעשות איזה מצווה, אולי ניתן איזה שקל למצווה. תגיע כבר בראש חודש אלול, תחטוף מצווה לפני כן, תגיע מוכן, אתה תגיע ראשון לעלייה, אתה תצא זכאי. אבל תגיע ראשון. זה לא קשור לצדקות, לא קשור לכוח. תהיה ראשון בתור, בלי דחיפות, תגיע ראשון. והדבר השלישי הוא אומר, זה כחיילות בית דוד. מה זה חיילות? הוא אומר, בן אדם, חייל בצבא, יש כללים, יש נהלים, אבל פתאום המפקד מוצא חן בעיניו איזה חייל, נותן לו שחרור, מרשה לו, אתה תלך לפה, נותן לך פה יום שחרור, פה יום שמה. אני אומר לו מה תעשה, אני אומר לו מה תפעל. אני הגנרל פה, אני הרמטכ"ל, זכותי להחליט פה מה שאני רוצה. יש פרוטקציות.
אומר, ככה זה אצל הקדוש ברוך הוא. יש פרוטקציות. אתה רוצה פרוטקציות בדין? תפעיל את הקשרים. תפעיל פה, פה, שם, פה, שם, וככה זה. אני שמעתי שיעור לפני הרבה זמן מהרב עובדיה, שיהיה בריא. אז הוא אמר, סיפר בשם רבי יוסף ידיד. רבי יוסף ידיד היה צדיק גדול. סיפרנו על הפעם, היה גם עני מרוד בירושלים. היה אב בדין לעדת הבוכרים שם בירושלים. כשהוא נפטר, אחרי 30 יום, הוא נגלה לחברו, היה רבי נתן סלים. הבן שלו ראש ישיבת מאור התורה בירושלים. אז הוא בא אליו בחלום. הוא רואה אותו ככה, עם הגלימה שלו, הוא כבר נפטר. בא אליו אחרי 30 יום, אז הוא שואל אותו, תגיד לי, איך למעלה? מה המצב שם? הוא אומר לו, תדע לך, למעלה קשה מאוד. לא מבטרים שם. אומר לו, אבל מי שלומד תורה, עושים לו שם הנחות. מי שיש לו קשר, מישהו קשור לתורה, הוא לומד תורה, אז שם יש לו הקלות. יש לו שם, יש לו זיכויים, יש לו, בסדר. אבל ככה, תדע לך, קשה. אתה רוצה להשיג פרוטקציות לראש השנה? עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. אני נאמר לך שם, צה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. תודה רבה, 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 תודה